ערב טוב לכולם. ברוך השם, אנחנו ממשיכים את הסדרה שלנו, אורחות צדיקים. בשבוע שעבר דיברנו על שער השמחה. סיימנו את כל הסוגי שמחה שיש, מה האמת, מה שקר בחיים של האדם. והיום אנחנו מדברים על דבר הפוך משמחה. מה זה? דאגה. כידוע לכם, העולם מלא בדאגנים. כמעט וקשה מאוד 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 למצוא אדם, בין בזה יהודי, בין בזה גוי, שאין לו דאגות. אני לא יודע אם יש אחד כזה בעולם. יש כל מיני סוגי דאגות. יש דאגות שהן לגיטימיות. למשל, אדם דואג על דברים מסוימים שיש להם היתר מצד התורה, מצד ההלכה. נגיע לזה, זה לקראת הסוף. אבל כמעט כל סוגי הדאגה הם פסולים. הם נגד רצון השם, הם נגד האמת. צריכים להבין, כשיש דבר בחיי האדם שהוא נגד האמת, כדי לתקן את זה, הצעד הראשון זה לאתר מה שורש הבעיה. אם לא מוצאים מה שורש הבעיה, אי אפשר לתקן את הבעיה. אפשר לתת תרופה, לשכך כאבים, להעלים את הסימפטומים, אבל לא מרפאים את המחלה מן השורש, היא תמיד חוזרת. יש הרבה אנשים שמטבעם הם גאוותנים, למשל. יום אחד הם חזרו בתשובה ונכנסו לישיבה, שזה דבר מצוין. קשה מאוד לחזור בתשובה אמיתית ללא לימוד בישיבה, לפחות של כמה שנים, כן? אז הם עשו את מה שצריך. נגיד שסיימו צבא, חזרו בתשובה, גיל 21, 2, 3, נכנסו לישיבה לבעלי תשובה בארץ ובעולם, והתחילו להתחזק. ויש כאלה שהתורה מצאה חן בעיניהם, התקיים בהם הפסוק, תאמו רוב כי טוב השם, וישבו כבר 10 שנים בישיבה, שזה מספיק זמן כדי להפך לאדם שיודע תורה, כן? מי שרציני, הוא לומד רציני, תודה, אפשר להגיע רחוק מאוד. והנה האדם הזה, שכבר למד הרבה מוסר, ולמד גמרא, והלכה, ושולחן ערוך, ורמב״ם, וזוהר, וכל מה שאתם רק רוצים, נראה לכאורה שאין מה להשוות בין מה שהוא היה למה שהוא נהיה. לפני 10 שנים הוא היה שחצן, מדבר לאנשים בבוז, בחוסר יראת כבוד, והיום הוא בן תורה, והוא כבר מתלבש אחרת, ומדבר בעדינות, ועדין נפש, וכבר בכלל, מה, גאווה, מן דקר שמה, מי בכלל זוכר שהיה לו פעם כזה דבר, כן? והנה, נראה לפעמים שהאדם הזה עכשיו נגיד יצא לחופשה, בין הזמנים, 3-4 שבועות, הפסקה, חג, לא יודע מה, הוא מתנתק רגע מהלימוד תורה. מתנתק. ואז לאט לאט הוא חוזר לבת ים, חולון, הרצליה, תל אביב, באר שבע, לא משנה, כן, ניו יורק, קווינס. ופתאום יש לו איזה ויכוח עם איזה מישהו, ובום, כל הגאווה שלו מתפרצת, ואחרי זה שהוא הולך הביתה הוא יושב ובוכה. למה? כי האשליה התנפצה לו בפנים. הוא כבר היה בטוח, התנתקתי מהגאווה, אני כבר לא גאוותן, עבדתי על עצמי, למדתי מוסר, לא יודע, כל מיני דמיונות היו לו. והנה, בעצם כל הסיבה שהוא באמת לא היה גאוותן להרבה שנים, ולא היה לו שום ויכוחים ושום דיבורים ככה לא הגונים, זה בגלל שהוא היה שקוע בתורה, והתורה היא כמו אנטיביוטיקה. כל עוד לוקחים אנטיביוטיקה, זה מוריד את הזיהום. הפסקת, הזיהום מתחיל לגדול. כדי לצאת מהזיהום לתמיד, צריך למצוא את שורש הבעיה. למשל, יש לך טיפול שורש בשן. אם לא תחליף את השורשים, תנקה אותם, ורק תיקח אנטיביוטיקה, זה כל פעם יערוג את הזיהום. יום, יומיים זה יעזור, ביום השלישי זה יחזור. אתה לא יכול כל החיים לחיות על אנטיביוטיקה. כל עוד לא תיגע בשורש הבעיה, לעולם לא תתקן אותה. תרופות, משככי כאבים, זה נראה כאילו הבעיה נפטרה. ירדה הנפיחות, אין כאבים, אתה רוקד בחתונה, הכל טוב יפה. בבוקר, עוד פעם התנפח. מה קרה? 10 שעות לא לקחת כדור או 2, הכאב חזר. זה בדרך כלל החיים של כל בעלי התשובה. הם חיים במין אופוריה כזאת, במין, לא רוצה, לא יודע, לקרוא לזה דמיון או דמיונות,
שהם פתרו כבר את כל הבעיות של המידות. הם כבר לא קמצנים, והם כבר לא כעסנים, והם לא גאפתנים, והם כבר עמלי תורה, והם בני תורה, ויש להם דרך ארץ, והם יהיו בעלים לתפארת, והורים לתפארת. רגע אחד אתה מטלטל אותו, אתה מעמיד אותו בניסיון, בום, הכל מתפוצץ לו בפנים. אז באמת, השאלה שאנחנו צריכים לשאול, האם באמת אפשר לעקור מידות רעות, או שבאמת רק נגזר עלינו לשלוט בהם? איך אומרים? חיים תחת שליטה. אני בשליטה, בסדר, אני רגוע, אני בוער מבפנים, אני עצבני, אני כועס, אבל אני בשליטה, כי למדתי הרבה תורה, ואני מבין שאחד שצועק, וזה חילול השם, וזה יש על זה עונש נורא, וזה וכולי וכולי, אז אני בשליטה, אני מכריח את עצמי מה שלא הייתי עושה כשהייתי חילוני. לא הזיז לי לצעוק, לקלל בשכונה, במשחקי כדורגל, להריב מכות. היום שאני כבר בחור ישיבה עם כובע וג'קט וציציות בחוץ, וכבר קוראים לי כבוד הרב, אז כבר לא נעים לצעוק ולקלל כמו שהייתי בשכונה. זה לא אומר שהצורך הזה לא קיים בי. זה לא אומר, רק היום יש לי הרבה יותר מה להפסיד. שהייתי חצי עירום בשכונה או בחוף הים, ורבים שם צועקים ומקללים, אז כולם היו ככה, אף אחד לא ראה בזה דבר חמור. כל שני וחמישי מישהו אחר צועק ומקלל. אני לא צריך לספר לכם מה הולך בשכונות, כן? אבל עכשיו שאני בן תורה, קודם כל החילונים מצפים ממך להיות צדיק. הם מאוד מתאכזבים שאחד שטוען שהוא לומד תורה והתורה מעדנת ומשפרת, הוא בעצם אותו דבר כמונו. אין הבדל, מה? זה שהוא שם כובע, מה? חסר למקסיקני במקסיקו סומבררו? זה עושה את הבן אדם? אז השאלה היא באמת, דרך אגב, זה לא שאלה קלה, זה שאלה שהיא גם שנויה במחלוקת בין הרבנים ובין הפסיכולוגים. האם בן אדם יכול לעקור מידה רעה לגמרי, שהיא לא תהיה יותר קיימת בו? למשל, אדם הייתה לו שן נגועה, הוא הוציא אותה, אין יותר שן, גמרנו, אין יותר, הבעיה לא תחזור לעולם, נגמר הסיפור, עקר שן בינה, אין יותר זיהומים. אז אתה רואה שהבן אדם יכול היה לעקור את המחלה, את שורש הבעיה, אין לו את הבעיה הזאת יותר. האם במידות זה גם כן ככה? אדם שהוא קנאי, הוא יכול לעקור את הקנאה? להגיע למצב שבכלל לא קנאי יותר? אדם שכעסן, מטבעו, חם מזג, האם הוא יכול לעקור את הכעס שהוא לא קיים בו בכלל? מה שלא תעשה לו, לא מזיז לו, מחייך. האם זה אפשרי או לא? אדם שמטבעו הוא עצלן, האם אפשר לגרום שהעצלות כבר לא תהיה קיימת בו לעולם, או שתמיד הוא יחיה עם הבעיה, רק התורה היא נותנת לו את הכלים לעת עתה להתגבר על הבעיה. אז זאת אומרת, כל עוד הוא לומד תורה, הוא מצליח להתגבר על הבעיה. אז אם ילמד כל החיים, אז נראה שהוא תיקן את עצמו. אבל באמת הוא לא תיקן את עצמו. הוא רק מצא תרופה שלעת עתה, כל עוד הוא משתמש בה, היא משפרת את הבעיה, את המצב. או שבאמת יש אפשרות שעל ידי לימוד תורה רציני של כמה שנים, בן אדם יעקור לגמרי את המידה הרעה. זו שאלה, צריך לדון בה לעומק. מי שרוצה תשובות, יצפה בסדרה שלי, הפסיכולוגיה של המוח והנשמה. שם הרחבתי הרבה בהרצאות שמה את תשובה לשאלה הזאת. זה לא תשובה של דקה שתיים, זה הרצאות שלמות רק על השאלה הזאת. טוב, נחזור לענייננו. הדאגה, כמובן שהיא מידה רעה. אדם שהוא דאגן, שורש הבעיה, חוסר אמונה בהשם. זה שורש של אמונה וביטחון. זאת אומרת, הוא יודע שיש השם בעולם. זה כמעט כל אדם יודע, גם חילונים וגויים יודעים שיש לעולם הזה בורא. הם גם מבינים מכוח השכל שהבורא מנהל את העולם והוא מחליט מי יחיה ומי ימות, כן? אבל בין זה לבין להיות מאמינים ולקבל את כל הגזרות באהבה ולחיות חיים שעננים ללא דאגות, מה שמגיע לי שלי ואין לי שום פחד, ואם אין לי עכשיו את הכסף ואני צריך אותו מחר בתשע בבוקר, אני הולך לישון ומחר בתשע בבוקר הכסף יגיע לי עד פתח הבית. זה כבר, איך אומרים? הבדל גדול מאוד בין לדעת שיש השם לבין לדעת שאם אני בוטח בו הוא ייתן לי את כל מה שאני רוצה.
זאת אומרת, השלב, בין השלב הזה לשלב הזה, אפשר לפעמים 70 שנה של עמל עד שעוברים מכאן לכאן, כן? אתם יודעים, אמר כבר איזה חכם אחד שהמרחק בין המוח ללב הוא יותר ארוך מכל ההיקף של כדור הארץ. אף על פי שזה בקושי 40 סנטימטר, כן? בין המוח או 60 סנטימטר. במרחק אווירי זה כלום. אבל מה שאתה מבין לפעמים בראש בדקה, לוקח לפעמים 7 שנים להבין את זה בלב. בפסיכולוגיה זה נקרא cognitive dissonance. זאת אומרת, יש הכחשה בין מערכת המוח לבין מערכת הלב. הן לא עובדות באותו מהירות. כוח ההבנה של המוח הוא שכלי, זה כמו מתמטיקה, 2+2=4. הלב, ההבנה שלו היא סובייקטיבית. מה פירוש? היא לא אובייקטיבית. המוח יכול להבין אובייקטיבי. טוב, רע, מתוק, מר, תרופה, רעל, זה המוח מבין. אבל הלב הוא מושפע מאלפי פריטים אחרים. כשהלב מקבל החלטה, הוא מושפע מהרבה דברים שהופכים את ההחלטה להחלטה שקרית. אני אתן לכם דוגמה. אדם עכשיו רוצה לעשות עבירה מסוימת. יש לו איזו תאווה חומרית. קודם כל הוא החליט שעכשיו הוא רוצה את מה שנקרא כיף. איך אומרים באמריקה? I want to have fun. יש לו עכשיו איזו השתוקקות לארוחה מסוימת, והמקום שהוא נמצא בו לא כשר. מיד המנגנונים שלו מתחילים לעבוד, איך להכשיר את המקום. מה אתה מדבר? היה פה משגיח, זה משגיח טוב מאוד, אני אמרו לי עליו, הוא צדיק, מה כבר יכול פה להיות לא כשר? זה בכלל לא בשר, מה יש בזה? זה סך הכל קצת קמח ושמרים, זה במלא חומרים שהם בדרך כלל כשרים, וחלב זה תמיד חלב, ומה הבעיה? אין כאן בשר, אז הסכין היא בטוח טובה, מה הסיכוי שחתכו כאן נקניק? הוא מוצא 1001 היתרים. מה הסיבה שהוא נהיה כזה תלמיד חכם פתאום, והוא מתחיל לפלפל, נהיה הרב משה פיינשטיין פתאום? למה? הוא נחוש בדעתו לאכול עכשיו את הארוחה הזאת. הוא ימצא את כל היתרים שבעולם. זאת אומרת, זו החלטה סובייקטיבית, היא לא אובייקטיבית. קודם כל הוא החליט שהוא עושה את העבירה מטעמים של תאוות וחולשה, ועכשיו ההחלטות שלו שהן נגועות, זה נקרא בלשון חז"ל נגוע בדבר. נגוע בדבר. זה בן שלך, אומרים לך על הבן שלך שהוא עושה דברים לא בסדר בישיבה. מיד אתה יוצא להגנתו. אבל אם אומרים לך הבן של האויב שלך עושה בעיות בישיבה, אתה מיד אומר, רבותיי, למה אתם מחזיקים אותו בישיבה? הוא מפריע. אבל על הבן שלך שאמרו את אותו דבר, מיד נלחצת להגן עליו. זאת אומרת, האמת היא פחות מעניינת אותך. מה שיותר מעניין אותך זה מה יצא לי מזה. אני ארוויח או יפסיד באופן אישי. למשל, יש לך ישיבה, ויש שם אחד האברכים שמלמד את החדשים גמרא. חוסך לך משכורת. הוא אברך, הוא מקבל משכורת, הוא מלמד שעתיים ביום, נגיד, גמרא או הלכות. אם עכשיו הוא יעזוב את הישיבה, אתה תצטרך לשלם עוד $2,000 בחודש למלמד, שיבוא וייתן שיעור כל יום. אז האברך בא, שואל אותך, כבוד הרב, אני רוצה לעשות עלייה לארץ. עכשיו, לפני שעה נתת הדרשה בישיבה, כמה חשוב ארץ ישראל, ו400, כל מי שהולך בארץ ישראל, זה כבר מצווה, והאוויר עד ארץ ישראל מחכימה, ואיזה מצוות שאתה יכול לעשות בארץ, אתה לא יכול לעשות בחוץ לארץ, וכל מיני דברים, אתה נתת פלפולים בזמן שלמדת גמרא על ארץ ישראל, שיבחת את מי שגר בחוץ לארץ, דומה כן, שמי שאין לו אלוה, פתאום בא לך למחרת איזה מישהו, אברך, שהוא מלמד בשבילך, כבוד הרב, אני החלטתי לעלות לארץ, באמת התורה שבארץ ישראל זה במדרגה יותר גבוהה, ואני רוצה שהילדים שלי כבר יגדלו כישראלים וכו'. אז אתה מיד מתחיל לתת לו נאום. לא, אתה לא הבנת, זה לא לכל אחד. במקרה שלך זה לא מתאים, אתה טוב לך פה, מה חסר לך. אתה מתחיל למצוא את כל ההתארים שבעולם. גם רשי חי בחוץ לארץ, הרמב״ם בעצמו חי במצרים ובספרד. מה, אתה יותר טוב מהם? תאמין לי שאם צרפת הייתה טובה בשביל רשי, ניו יורק היא גם טובה בשבילך. כל מיני תירוצים. עכשיו, מה באמת מניע אותך? אפילו שאתה אומר דברים שהם אמת. באמת רשי חי בצרפת, זה לא שקר. גם רמב״ם חי בחוץ לארץ, גם זה לא שקר.
זה גם נכון שלא לכל אחד טוב לעשות עלייה, גם זה לא שקר. אתה זהיר, אתה לא שקרן, אבל אתה בעצם הנוכל הכי גדול שיש. הרמב"ן קורא לך נבל ברשות התורה. מה הפירוש? כיוון שעכשיו אתה חושב מהתת מודע שלך על $2,000 שאתה הולך להפסיד כל חודש, אתה כבר לא יכול לראות את האמת. ועל זה התורה אמרה, לא חז"ל, כמובן חז"ל הוסיפו על זה נופך, על זה התורה אמרה שהשוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. אז כולם חושבים, ראובן ושמעון באים לשופט בבית משפט של חרדים, בבית דין, ראובן צודק, שמעון שיחד את הדיינים, ועכשיו הדיינים משקרים בשביל שמעון. אומרים לראובן, אתה לא צודק, שמעון צודק, זה לא היה ככה, אתה טעית, אתה הגזמת, זה לא נכון, אין לך ראיה. הם יודעים עכשיו ששמעון הוא הפושע, וראובן הוא הצודק. אבל הם עכשיו בעצם נהפכו לעורכי דין של שמעון. מלמדים אותו איך לשקר, רומזים לו, כדי שהוא ינצח בדין, כדי שהם קיבלו שוחד. זה טעות חמורה, זה לא מה שהתורה אומרת. כמעט כולם חושבים שזה הכוונה, אז זה לא נכון. התורה לא אמרה שוחד יגרום לדיינים לשקר עבור הנאשם. זה לא מה שהתורה אמרה. הדיינים משוכנעים ב1,000,000% ששמעון צודק. אם אחרי הדיון תחבר אותם למכונת אמת, תגיד, אנחנו חושדים בכם שקיבלתם שוחד. איך נתתם כזה פסק עקום? זה לא יכול להיות. מה, רבנים ברמה כמו שלכם פוסקים כזה פסק עקום? רוצים לעשות לכם בדיקה במכונת אמת. בבקשה, בואו תחבר אותי למכונת אמת. תחבר את כל שלושת הדיינים במכונת אמת, שלושתם עברו את הבדיקה. הם מוכנים להישבע דאורייתא אפילו. מה אתה מדבר? מה, אני אסלף את המשפט? אני אלך בעד הגנב? ככה אתה חושד בי? ואני, הנה, תבדוק אותי במכונת אמת, ואתה רואה, הנה, אני סובר ששמעון צודק. ברגע שנהיה לך חיבה לשמעון, אתה כבר לא יכול לראות בו משהו פסול. כמו בן שלך, וכמו אשתך שאתה אוהב אותה, וכמו כל אדם אחר שאתה מעריץ אותו. גם אני שמתי לב שיש למשל איזה משהו שאני אמרתי באחד הדרשות, ומישהו איזה נבל אחד החליט לעשות מזה מטעמים, ומחפש ומוסיף שקרים ומוציא כל מיני דברים מהקשרם, כרגיל, כדרכם של הרשעים. לפעמים אני מסתכל בתגובות. אני שם לב שהרבה מהאנשים שמעידים בעדי, הם בכלל לא הבינו את הוויכוח. הם משבחים אותי והם מגנים עליי רק בגלל שהם אוהבים אותי. לא בגלל שאני צודק או לא צודק. הם בכלל לא הבינו את שורש הוויכוח. והרבה שמקללים אותי שם, הם בכלל לא הבינו על מה מדובר. הם רק מקללים ומוסיפים עליי עוד שקרים בגלל שהם החליטו שהם לא אוהבים אותי מסיבות כלשהם. זאת אומרת, רואים כאן שכל מה שאדם עושה זה בעצם יוצא לו מהתת מודע לפי דעות שכבר מגובשות אצלו. בודדים, בודדים הם האנשים שמצליחים להגיע למדרגה שהאמת היא מעל הכל. מעל אני אוהב אותו, מעל מה יצא לי מזה. אני זכיתי להכיר יהודי אחד כזה. אני הכרתי כמה כאלה, למזלי. ראיתי בחיי כאלה שהם כן ככה וכאלה שהם לא ככה. ממי אפשר ללמוד וממי צריך ללמוד איך לא להיות. שם עזר לי. הוא הוליך אותי בשביל בחיים שראיתי מי מזויף ומי אמיתי ומה חשיבות האמת ומה אנשים מוכנים לעשות בשביל האמת. אחד הדברים שהשפיעו עליי מאוד זה הרב משה מלכה זצל. הוא היה רב בבני ברק. הוא היה מקושר לאיזה קהילה, הוא היה בא לחוץ לארץ, היו, איך אומרים, שופכים עליו כספים, היה לו סוויטה משלו, מקווה פרטי, נותנים לו לתת שיעור בישיבה, מנשקים לו את היד שם כולם. בקיצור, מלך הוא היה. הוא ראה איזה עוולה שנעשה למישהו, והמישהו הזה לא יכול היה בכלל להועיל לו. כלום, לא בכסף, לא בבית, לא במקווה, לא בכלום. סתם מישהו פשוט, צעיר. שעשו לו עוולה באותה קהילה, הוא אמר להם, אני לא אדרוך כאן יותר, לעולם. אותו בן אדם פשוט צדק וכולכם טעיתם. ומה שהוא אמר, אני אמרתי לפני 20 שנה, רק אף אחד לא שומע. אני לא אדרוך פה יותר. עזב שם את המקום ברגע. לא בא יותר, ויתר על הכספים שלהם, ויתר על הבית, ויתר על המקווה, ויתר על הכל.
מעולם הוא לא דרך שם יותר עד יום פטירתו. מה השם עשה? גלגל אותו לקהילה פי אלף יותר עשירה, שכבר הכיר את עשירי תבל. כי ככה זה תמיד עובד. מי שעומד בניסיונות והאמת אצלו היא מעל הכל, זה רק עניין של זמן עד שהוא קוצר את הפירות. הוא לא זז מילימטר מהאמת. אבל יפטרו אותך. יפטרו, יפטרו. הבנתם? אני ראיתי כמה כאלה, ברוך השם, שראיתי שהאמת מבחינתם היא מעל הכל. אז מה, זה אח שלי, מה אני אעשה? איך, אני אתן לכם דוגמה, מספרים סיפור, אני לא יודע, אני לא שמעתי את זה במו אוזניי, אבל שמעתי את זה מכמה מקורות. מספרים סיפור שאחד מגדולי הדור נתן דרשה נגד פאות. הוא סבר לשיטתו שפאות אסורות בכלל, אפילו הצנועות, מן הדין. אסור לאישה ללכת בפאה נוכרית, ככה דעתו ההלכתית. בזמן שהוא נתן את הדרשה לעיני מאות אנשים או אלפי אנשים, וכמובן זה גם מוקלט ומשודר לכל העולם וכו', קם איזה אדם חסר שכל ושאל אותו, כבוד הרב, אבל הקלה שלך מסתובבת עם פאה ברחוב. עכשיו בדרך כלל שקורה כזה דבר, קודם כל זה מאוד מביך. אסור לעשות כזה דבר לאדם, אתה מבייש אותו ברבים וזה, זה אתה צריך לשאול אותו אחרי שנגמר את הדרשה. כבוד הרב, אני מקבל את כל מה שאמרת, אבל איך אתה מסביר את זה שקלתך ככה? לראות מה הוא אומר. אבל פה הוא שאל את זה בפרסיה. עכשיו היית חושב שהוא יגיד לו, תשמע, אני אדבר איתך על זה אחרי הדרשה, יש דברים שאתה לא יודע, אני לא יכול להיכנס לזה, איך אומרים, דוחה אותו בקש. מה הוא ענה לו? יש מספיק מקום בגיהנום גם בשבילה. ככה הוא ענה לו. מה חשבת? שבגלל שהיא קלה שלי אז הדין שלה הוא שונה? ואם זה בת שלי הדין שלה שונה? ואם זה אשתי הדין שלה שונה? ואם זה הרב שלי הדין שלו שונה? מה זה משנה מי זה? יש השם, יש אמת ויש את כל השאר. ואני לא זז מהאמת. וזה מדרגה גבוהה מאוד. אני אומר לכם, בודדים מצליחים להגיע לדרגות האלה. למשל, הרב שטיינמן, זה בן אדם שהגיע למדרגות האלה כבר לפני הרבה שנים. הוא לא זז מילימטר מהאמת. מילימטר. אני לא אשכח שבאו אליו איזה כמה עסקנים אשכנזיים על איזה ילד או שניים ספרדים שהם לא רוצים לקבל אותם לישיבה. והם נתנו את כל הסיבות המשכנעות מבחינה הלכתית, הם לא מתאימים, הם לא ברמה, הם ידרדרו את הישיבה מבחינה לימוד. לא דיברו ספרדי אשכנזי, כן? בסוף הוא נתן להם בפנים נאום, אמר לכם, הכל אצלכם גייבה. זה הכל גייבה, הוא אמר לה. גייבה, הכוונה גאווה. במילים אחרות, הוא אמר לעסקנים האלה, אתם מסריחים מגאווה. כל מה שאתם אמרתם לי, הכל שקרים. אתם פשוט גאוותנים, הילדים האלה הם לא מספיק ברמה בשבילכם. אולי הם באים ממשפחות שההורים שם הם לא תלמידי חכמים, אולי בגלל שהם ספרדים, מי יודע מה הסיבות, אני לא מכיר את כל הפרשה, אבל דוגמה. הם היו אנשים שמקורבים אליו, באים, נכנסים אצלו בדרך כבוד. במקור הוא אמר לכם, אתם גאוותנים. זה צריך מדרגה גבוהה מאוד. לא לזוז מהאמת. מילימטר, אז זה מדרגה גבוהה מאוד. טוב, בואו רגע נתקדם פה עם העניין. הדאגה היא מידה רעה ברוב ענייניה. כמעט כל סוגי הדאגה הם פסולים. היא ניכרת על כל פנים. איך שאתה רואה אדם שאתה מכיר, אתה יודע איך אמר לבן, איך אמר, פניך אינם כתמול שלשום. פניו אינם כתמול שלשום. זאת אומרת, מה שהיית מחייך לי אתמול, עכשיו מה קרה? משהו השתנה. כואב לו שיעקב הולך לו והוא מתעשר וכו'. וגם הבנים שלו פתאום כבר, אתה יודע, העיניים שלהם יצאו. אז הם מודאגים. מה, הוא לוקח לנו את כל העושר, כן? ויער אותם ואינם זועפים. אחר כתוב בבראשית מם. ובנחמיה כתוב, נחמיה פרק ב' פסוק ב', מדוע פניך רעים ואתה אינך חולה? מה הבנו מהפסוק הזה? שני דברים. דבר אחד, שאדם חולה פניו משתנות לרעה. אדם שהוא חולה, אין לו כוח לצחוק, להיות זוהר, פנים שלו נפלו, נפולות. בקושי זז, בקושי פותח את העיניים, בקושי מדבר, צבע אורו משתנה, הוא נראה עצוב, כואב לו, בסדר, מבינים. אבל בנחמיה כתוב, מדוע פניך רעים, הפנים שלך הוראו מצבם, ואתה אינך חולה, וזה לא בגלל מחלה.
זאת אומרת, מכאן מה מבינים מהפסוק הזה? שיש עוד דברים בחיים שגורמים לפנים להשתנות לרעה. ככה מבינים. לא רק מי שחולה. פניך אינם, כן? פניך רעים ואתה אינך חולה. אז מה הסיבה? יש סיבה אחרת. טוב, הבנו גם את זה. טוב. הדאגה על העולם הזה להשיג מאומה, הכוונה משהו, היא מגונה מאוד. רוב בני האדם, אם תשאל אותם, למה אתה דואג? אני דואג איך אני אחתן את הילדה. איך אני אחתן את הבן. אני דואג איך יהיה לי ילדים. אני דואג איך זה. אני דואג על העבודה. אני דואג איך אני אשלם את הרנט. התחייבתי לחתונה, התחייבתי לדירה לבן, התחייבתי לבת. מה אני אעשה? איך אני אביא את הכסף? כולם דואגים על ענייני העולם הזה. שימו לב, רוב הדאגות של האנשים זה לא אני דואג כי לא גמרתי שס. אני דואג כי אני לא בקי בכל השולחן ארוך. אני דואג כי כבר 20 שנה אני בעל תשובה ועוד לא תיקנתי מידה אחת. זה בדרך כלל אתה לא שומע מאנשים. איציק, למה אתה דואג? איך אני לא אדאג? תגיד לי, ביזנס כל כך על הפנים. הממשלה לא משאירה כלום, מיסים, בעיות, טרור, התיירים הפסיקו לבוא. כל פעם יש תירוץ, נכון? בדרך כלל אתה אף פעם לא שומע את איציק אומר, איך אני לא אדאג? עוד לא זכיתי להיות צדיק. איך אני לא אדאג? כל השידוכים שהציעו לי, אף אחת מהם אין לה יראת שמיים. לא אומר את זה. רק על ענייני העולם הזה. הייתה לי תאונה אתמול, אני דואג עכשיו מה יעשו לי עם הרישיון. אני פוחד שעכשיו יקראו לי למילואים, ויש לי בדיוק את החתונה של אחי. כל מיני דברים כאלה של העולם הזה. הדאגה על העולם הזה היא מגונה מאוד. והיא לא נמצאת כלל באנשים הבוטחים בהשם ומאמינים בו. מה ההבדל? תמיד אומרים ביטחון בהשם ואמונה בהשם. אז כבר דיברנו על זה כמה פעמים בעבר. דרך אגב, זה מאוד מעניין שזה דבר שאמורים כל ילד בכיתה א' לדעת וכמעט אף אחד לא יודע. תלכו עכשיו לבני ברק, תעצרו שם או בירושלים או במאה שערים או כל מקום שתרצו ותשאלו אנשים ברחוב, חרדים, מה ההבדל בין אמונה לביטחון בהשם? ותראו שהרוב, יש הרבה שכן ידעו, בני תורה, תלמידי חכמים ידעו, אבל רוב העם, אנשים שנולדו דתיים, 50 שנה שומר שבת, לא יודעים. מה ההבדל? אומרים זה אותו דבר. מילה נרדפת, מה זה ביטחון? אני מאמין בהשם. מה זה אמונה? אני מאמין בהשם. זה לא נכון. אין מילים נרדפות בלשון הקודש. אמונה בהשם זה דבר אחד, ביטחון בהשם זה דבר שני. יש דרך אגב, ב-relationship, ביחסים של אדם עם הבורא עולם, יש שלוש קטגוריות. יש ידיעת השם, יש אמונה בהשם, ויש ביטחון בהשם. מה ההבדל ביניהם? אז א', השלב הראשון והמהיר ביותר זה ידיעת השם. וידעת היום, התורה רומזת, זה ביום אפשר להשיג. ביום אחד. וידעת היום, לא מחר, לא עוד חודש, לא השנה. אם זה היה קשה, אז התורה הייתה אומרת, וידעת השנה. נכון? אבל התורה אומרת, וידעת היום. זאת אומרת, ביום אחד אפשר להשיג את זה, בשעה. והשבותה אל לבביך, השבותה מלשון להשיב, הכוונה שזה יוצא כל הזמן, צריך כל הזמן להחזיר את זה. זה כבר שלב הרבה יותר קשה. כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. זאת אומרת, לדעת שיש השם אחד בעולם, זה היום אפשר. יש דרכים. אתה רואה שהתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. אתה מבין שלעולם הזה יש בורא. אתה רואה סדר בבריאה. אתה מבין שיש יצרן. יש יצירה, יש יצרן. יש תחכום בעולם. יש מוח מאחורי העולם. יש לעולם תכלית, הכל מסודר, חמצן, מים, אוכל, בעלי חיים, גלקסיות. מבינים שיש לעולם מסדר. זה ידיעה. מה זה ידיעה? לדעת שיש מצוי, כמו שהרמב״ם כותב בפתיחת ספרו, ספר המדע, שיש מצוי אחד שהוא ממציא לכל הנמצאים, שממנו הכל התחיל, שזה הקדוש ברוך הוא. מה היה לפני שהיה עולם וגלקסיות? רק השם היה לבד בעולמו. מה יהיה אחרי שיחרב כל עולם החומר? רק השם בעולמו.
השם היה לפני, השם יהיה אחרי. השם היה מתחת, השם היה מעל, תמיד היה רק אחד השם, ותמיד יהיה רק אחד השם. שומעים? זה ידיעה. מה זה אמונה בהשם? מה זה אמונה? זה נכון באופן כללי, אבל תפרד קצת יותר לעומק. אז אני אעזור לך. זה באמת נכון. איפה שהידיעה נגמרת וההיגיון, אז מתחילה האמונה. כי לפעמים האמונה היא כנגד ההיגיון. למשל, בתורה כתוב, אחד משלושה עשר עיקרים של היהדות, זה שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים ומשלם שכר טוב לצדיקים. ובתנך כתוב כמה פעמים, שיש לצדיקים חיי נצח, להטיבך באחריתך, להטיב לך ולבניך עד עולם, ובתהילים בתנך כתוב כמה פעמים על השכר אשר צפנת ליראיך, יש כל מיני פסוקים שמעידים שיש חיי נצח לנשמה של הצדיקים. כתוב את זה בספרים, בזוהר, ברמב״ם, בשולחן ערוך, בהרבה מקומות. מאידך כתוב שמי שרשע ישלם מחיר כבד מאוד, אם זה בגיהנום, אם זה בכף הכלע, כתוב מפורש, ואת נפש, נפש זה לא גוף, ואת נפש הרשע יקלענה בכף הכלע. שומעים? זאת אומרת, יש מקום, וגם יש קטע בתנך, ששמואל הנביא אחרי שנפטר, שאול המלך הלך לאיזו אישה אחת, והיא העלתה את נשמתו, החזירה אותו לעולם הזה, העלתה אותו בעוב, ושמואל אמר לו, למה הרגזתני לעלותני? הוא פחד שפתחו לו את הדין מחדש, פתאום הוא מוצא את עצמו בעולם החומר, מחדש. שומעים ורואים שהנפטרים הם נמצאים באיזשהו מקום, הם לא חדלו מן העולם. עובדה שאחד מתרי"ג מצוות, מ-613 מצוות, שלוש מהם זה איסור חמור לא לתקשר עם המתים. כתוב בתורה, לא תדרוש אל המתים, לא יהיה בך שואל אוב. וידעוני ודורש אל המתים. זה שלוש איסורים שונים. לא יהיה בך, כן, שואל אוב וידעוני, זה שתיים, ודורש אל המתים שלוש. הרמב״ם מסביר מה כל אחד ואחד מהם, ואיך מגיעים לזה, ואיך אפשר לקרוא למתים ולדבר איתם, ויש כל מיני בדואים שעושים את זה, ויש כל מיני יהודים שעושים את זה, אף על פי שזה איסור חמור. זאת אומרת, המתים נמצאים באיזשהו מקום. אפילו שהגוף כבר מזמן נאכל על ידי התולעים בקבר, לפני שנים רבות, עדיין המתים באים בחלומות, ועדיין קוראים לנשמה שלהם, והם נותנים אינפורמציה. זאת אומרת, רואים שהנפטרים נמצאים או במקום טוב או במקום רע. לכן ביהדות לא אומרים מת, אומרים נפטר. ועל הקברים מה כתוב? תף, נון, צדיק, בית, היי. על הקברים, תף נקודה, נון נקודה, כן? למה זה ככה? תהן נשמתו צרורה בצרור החיים. איזה חיים? הוא מת כבר. החיים האמיתיים בעולם הנצח רק מתחילים. השאלה אם הוא זכה להיכנס לשם. אז אנחנו מברכים את הנפטר שנשמתו תיכנס למקום שאנחנו קוראים לו צרור החיים. שזה חיי הנצח. דרך אגב, מי שפיקח, הוא יכול לעיין בתורה ולראות שכל מקום שהתורה מדברת על חיים, מדובר על חיי הנשמה, לא חיי הגוף. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לדבר על הגוף, הוא כותב על בשרו. בשר, בשרו. כשהוא מדבר על האדם, על חיי האדם, הוא אף פעם לא אומר בשרו. מדברים על הנשמה, לא על הגוף. למשל כתוב, אם תשמעו בקולי, כן? מה כתוב? למען תחיו. יש רשימה של תנאים. אם תלך בדרכיי, בחוקותיי, ואם תשמור מצוותיי, מה יקרה? זה יביא אותך לחיים. למען תחיו. זאת אומרת, אם לא, אתם לא תחיו. אז עכשיו מה אני לא חי? אני חי, מדבר בטלפון, אוכל, מעשן, רוקד, נוסע. מה זאת אומרת למען תחיו? רק אם אני אשמור מצוות אני אחיה? ודאי. עכשיו אתה כמו בהמה. גם בהמה היא הולכת ואוכלת ורוקדת. אבל זה לא נקרא חיים. חיים בעיני השם זה רק חיי הנשמה, לא חיי הגוף. גם מבחינה פיזית אין לגוף חיים. הגוף זה אוסף של מולקולות. הגוף זה דבר מת. כמו הכוס הזאת. מה זה הכוס הזאת עכשיו? זה חול של ים. זה הכוס השקופה הזאת. חול של ים, זה חול מת. שרפו אותו, הוא נהיה שקוף, עשו ממנו כוס. ראיתם איך עושים זכוכיות פעם? פעם היה בבת ים איזה אחד ברחוב הרצל.
היה לו מין כזה מפוח כזה. הוא היה עושה כל מיני קדים, כל מיני צורות. היינו הולכים לשם כאטרקציה. רק ללכת לעמוד שם שעות, לראות איזה דברים הוא עושה. מדהים. הכל מחולות. זכוכיות. אז זאת אומרת, איך שאדם נולד הוא מתחיל למות. הגוף ממילא מת, מה שמחיה אותו זה הנשמה. והנשמה יש לה זמן קצוב פה בעולם, כמו בטריה. אז מהשנייה שהוא נולד, מהנשימה הראשונה, מתחיל לרדת לו האחוזים. 99, 98, ככה זה עובד. מובן? אז תראו מה כתוב כאן. אנשים שיש להם אמונה וביטחון בהשם, דאגה לא קיימת אצלם. עכשיו, מה זה אמונה? השם אמר, אני מעניש לרשעים ומשלם שכר לצדיקים. ובמציאות, לפעמים, רואים הפוך. רואים פתאום פיגוע, הרגו איזה חרדי. אומר, איך זה יכול להיות? מה, הוא לומד תורה, הוא היה אברך, הוא לא שומר שבת, איך הוא מצעיר? ולעומת זאת, היה לידו איזה חילוני, כופר, שמקלל את הדת וזה, וניצל מהפיגוע. מיד אנשים מתחילים לפקפק. איפה הצדק? הרי בתורה כתוב שמי ששומר שבת הוא צדיק ומי שמחלל שבת הוא רשע. איך הרשע ניצל והצדיק מת? מתעוררות אצלו קושיות. רואה בבית חולים ילד דתי מתלמוד תורה, בן 6. יש לו את המחלה, כל השיער נשר לו, הוא ככה שוכב במיטה. לעומת זאת, ילד שאוכל חזירים ביום כיפור, רגיל, כבר קעקוע, קוקו, מסתובב ערום בשכונה כל היום. חי ונושם ובועט. אז הוא שואל את עצמו, איך הבן שלי מתלמוד תורה ככה סובל, והילד ההוא שהוא כמו גוי גמור, חוגג. איפה הצדק שהשם הבטיח? זה נקרא אמונה. שאף על פי שבמציאות אתה רואה הפוך ממה שכתוב בתורה לעת עתה, עם הדגש על שני המילים האלה, לעת עתה, באנגלית זה 3 מילים, for the time being, בינתיים, זה אשליה זמנית. בכל זאת זה מערער את יסודות האמונה. לכן, אם אתה תלמיד חכם ולמדת המון תורה, אתה יודע שבתורה אין הפתעות, התורה כבר אמרה על זה. צדיק ורע לא רשע וטוב לו. הקדוש ברוך הוא הסביר למשה על זה. אתה רואה שכתוב בסוף פרשת ואתחנן, שהקדוש ברוך הוא משלם לרשעים בעולם הזה את שכרם על הכמה מצוות שהם שמרו, כדי להעביד אותם מחיי הנצח. ולעומת זאת הצדיקים, הקדוש ברוך הוא שומר להם את השכר לעולם הנצח. אז מה טוב, לקבל את השכר מיד אבל קצת, או להמתין קצת ולקבל שכר נצחי אינסופי? ודאי, רק אנשים לא מבינים. וגם כשאתה רואה ילד סובל, אפילו שהוא צדיק ולא חטא עדיין, מי שמבין מה זה גלגולים, אין לו קושיות. עכשיו הוא צדיק, מה הוא היה לפני 20 שנה? יכול להיות שהוא גלגול של אדם רשע גדול. הוא התגלגל לעולם 10 שנים, הוא סובל מאוד והוא נפטר, זהו. זה התיקון שלו, זה במקום גיהנום. איך אומרים בארץ, יצא בזיל הזול. 10 שנים עד גיל 10, מגיל 4 עד גיל 10 הוא סבל, נפטר והתנקה מכל העבירות של כל הגלגולים, ונכנס למדרגה שלו בגן עדן. מי שלא מבין גלגולים, מיד יש לו קושיות על השם. אין צדק, עזוב אותי מהדת, בוא נגנוב כמה שרק אפשר, נדבר מה שנרצה, נעשה מה, תן, אכול ושתוק אם מחר נמות. ואז הוא מדרדר מבחינה רוחנית, למה? יש לו קושיות. זה קרה לאנשים גדולים, זה לא קורה רק לאנשים פשוטים. יוחנן כהן גדול, 80 שנה היה כהן גדול, ובסוף כפר. אלישע בן אבויה, יש דוגמאות בגמרא. הוא ראה, כתוב בתורה שמי שמשלח יונה מהקן, ולוקח את הגוזלים וכו', בזכות זה יחיה חיים ארוכים. למען יטב לך וערך את הימים, ככה כתוב. אחד עלה על סולם, גירש את היונה, ירד, נשבר הסולם, נפל ומת. אומר, מה זה? איך זה יכול להיות? הוא עשה עכשיו מצווה שהתורה מבטיחה על זה אריכות ימים, בתוך כדי המצווה איכשהו סיים מת. זה לא יכול להיות. זה נגד הכללים. אז זה לא נכון. אז הגמרא כבר הסבירה. למען יטב לך וערכת ימים לעולם שכולו ארוך. בעולם הזה איך כמה ימים אפשר להאריך? יש הבדל בין 70 ל-80 שנה? חז"ל אומרים שכל העולם הזה הוא כערף עין. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, כמה פעמים בדקה אדם ממצמץ? יש אדם 7 פעמים, יש אדם 8 פעמים. זה משנה משהו?
כמה זמן לוקח למצמץ? רבע שנייה. הופ, you blink. זהו, נגמר. אז אם אדם קצת ממצמץ טיפ טיפה יותר לאט, במקום רבע שנייה, חמישית השנייה. זה משנה משהו בחיים? זה כלום, נכון? אם אדם חי 70 שנה או חי 80 שנה, זה משנה משהו? במילא זה כערף עין, זה כלום. ביחס לנצח זה כלום. לכן, זה שאנשים חשבו, חלק באו לידי טעות, שהכוונה לעולם ארוך בעולם הזה, זה קצת אילבון לקדוש ברוך הוא, שזה הפרס. הרי על ברכה אחת שאתה עושה, הנה עכשיו, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. על עכשיו ברכה הזאת, כבר כל העולם הזה לא מספיק כדי לשלם לך את השכר. כל העולם הזה. למדנו את זה מנבוכדנצר. נבוכדנצר עשה שלוש סעדים כדי לכבד את השם. הוא תיקן משהו במכתב, הוא שלח שליח לישראל. למה השמש לא שקע? יום אחד השמש לא שקע. למה? המלך חזקיהו עמד למות. הוא לא התחתן ולא הביא ילדים לעולם. הקדוש ברוך הוא שלח לו את הנביא ישעיה. והנביא אמר לו, הגיע זמנך להיפטר מן העולם. למה? אתה לא מתחתן ואתה לא מביא ילדים. זה המצווה הראשונה ביהדות. השם העניש אותך, תתכונן. אז הוא אמר לו, מה? אני לא מביא ילדים כי אני רואה ברוח הקודש שיצא לי ילד רשע שיעשה עבודה זרה. אני לא רוצה להביא כזה ילד לעולם. בטח שאני רוצה להתחתן. מה, יש אדם שרוצה כל החיים לא להתחתן? אם אדם בגיל 20 יגידו לו, אתה מוכן שעכשיו תישאר כל החיים רווק? אתם מכירים אחד כזה? כולם רוצים להתחתן, להביא זה, אבל כל אחד והתוכניות של השם בשבילו. אז הוא אמר, אני לא מתחתן לשם שמיים, לא בגלל שאני לא רוצה. אמר לו, אתה צודק, אבל אף על פי כן, אתה לא יכול לעשות את החשבונות בשביל הקדוש ברוך הוא. יש תורה, והיא גם אליך, עם כל הכבוד לך שיש לך רוח הקודש. מיד הוא הבין שהוא חטא, חטאתי, אביתי, פשעתי, תבקש מהשם מחילה. גם התחיל להתפלל, פנה לקיר, באמת, הקדוש ברוך הוא רצה יותר שהוא יחזור בתשובה, הוא לא רצה באמת להמית אותו. הוסיף לו 15 שנה, רק מה, הוא היה פיקח. הוא אמר לנביא, אולי אתה רק אומר לי את זה כדי לנחם אותי. תן לי סימן שבאמת השם קיבל את הבקשה שלי. אז הנביא אמר לו, היום השמש לא תשקע בזמן. דבר מדהים. איזה מין נביא יכול לעשות כזה דבר? הנביא ישעיה, זה היה לפני 2600 שנה. הוא אומר לו, היום נגיד השמש צריכה לשקוע בשמונה בערב, בעשר בלילה תראה עוד אור. ככה הוא אמר לו. ובאמת, הוא אמר לו, תן לי את הבת שלך לאישה. והוא התחתן עם הבת של הנביא. ונלד לו בן רשע מנשה, שמלך איזה 60 שנה, והעמיד עבודה זרה בכל הארץ. פתח דיסקוטקים, פתח ברים בתל אביב. מה לא עשה? חופים מעורבים. מחתי הרבים גדול הוא היה, שומעים? ושהוא החליט לחזור בתשובה לסוף ימיו, גם השם עשה לו נס, הציל אותו מהגויים, באמת בסוף הוא חזר בתשובה, ואבא שלו לא ראה את זה, שבסוף הוא בסוף יעשה תשובה. אבא שלו לא רצה להתחתן, למה? כדי לא להעביר רשע לעולם, ואף על פי כן הוא כמעט שילם על זה בחייו. בסופו של דבר, נבוכדנצר בעיראק רואה פתאום השמש לא שוקעת, אמר, זה בטוח משהו עם היהודים. זה כבר הסבא שלהם, יהושע בן נון, כבר פעם אחת העמיד את השמש שלושה ימים בזמן המלחמה. בוא נשלח שליח לישראל, נראה מה הולך שם. הוא כתב מכתב לאנשי העיר ירושלים ולאנשי המדינה ולמלך חזקיהו ולאלוה שלהם. הוא שם אותו בסוף. אז כבר השליח ישב על הסוס, עמד לצאת לדרך, פתאום הוא קם מהכיסא, אמר, רגע, רגע, טעיתי, הלך שלוש צעדים, לקח את המכתב, תיקן, שם את הקדוש ברוך הוא בהתחלה, לכבוד אלוהי העברים, והמלך חזקיהו, בקיצור, הוא עשה כבוד לבורא עולם. כתוב שעל זה הקדוש ברוך הוא שילם לו 45 שנה הוא שלט בעולם, הוא הבן שלו והנכד שלו. שלטו בעולם ביחד 45 שנה. דבר מדהים. 45 שנה הוא מלך בעולם. כל העולם שילמו לו מס, כל האימפריה של בבל. על שלושה צעדים שכיבד את השם, והוא היה יותר רשע מהיטלר. מי שקצת יודע היסטוריה, הוא שחט מיליונים. ילדים, זה, בלי סוף אנשים הוא שחט.
אז אני שואל שאלה, אם נבוכד נצר, שסך הכל עשה שלוש צעדים לכבד את השם, שלט בכל העולם 45 שנה, יהודי הולך לבית הכנסת בחום, מיאמי, ניו יורק, בקיץ, בני ברק, חום, אימים, לחות, הולך חצי שעה ברגל לכבד את השם, להתפלל שלוש שעות. כל שלוש צעדים זה כבר 45 שנה שלטון בכל העולם. תכפיל במיליון יהודים שעושים את זה כל שבת, צריכים מיליארד עולמות, רק על תפילה אחת. תכפיל את זה ב-70 שנה, מאות של מאות של מאות של מאות של מיליארדים של עולמות לכל בן אדם ובן אדם. אי אפשר לשלם לאדם את שכרו בעולם הזה גם אם השם רוצה. אז איך הוא טעה לחשוב שאם עשית מצווה כזאת חשובה, או נגיד כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, 30-40 שנה של איסורים יום יום, אבא שלך נרגן, עצבני, כל הזמן מתלונן, ואתה צריך לכבד אותו ואסור לך להתחצף אליו, אתה צריך כן אבא, כן אבא, קרא לך את הבגד, בייש אותך, אתה אסור לך לענות. מי יכול לעמוד בזה? אחרי 30-40 שנה של איסורים יום יום ועוגמת נפש, מה חשבת, שיוסיפו לך עוד 5 שנים לחיים? הרי זה ילבון לאינטליגנציה. בכל זאת, ראינו שחכם גדול טעה, ואיבד את העולם הבא שלו בגלל כזאת טעות. אבל מה אתם רואים מכאן? שבעיות באמונה זה לא רק אצל אנשים פשוטים. זה יכול לקרוא לרבנים גדולים. קצת הם קוראים כפירה באינטרנט, בום, הם נופלים, מתמוטטים. ראיתי במו עיניי שזה קורה. ומה זה השלב השלישי? ביטחון בהשם. אמונה, אני יודע מה שכתוב בתורה זה ודאי יקרה. מתי זה כבר תלוי בהשם? אין לי בזה שום ספקות. גם שנראה, איך משה אמר להשם? מאז ששלחת אותי לפרעה, המצב הוא רע. הוא שילם על זה ביוקר. אבל הוא צדק. באמת המצב הוא רע. הפרעה היה נותן להם לבנים, עכשיו נתן להם קש, תכינו בעצמכם לבנים. אז מה משה שיקר? עד עכשיו העבודה הייתה יותר קלה. עכשיו נהיה יותר גרוע. אז על מה השם כעס עליו? אומר לו, אני שולח אותך לפרעה ואני אומר לך שאני אגע את עם ישראל. ועכשיו בינתיים נראה לך שהמצב יידרדר ואתה לא בוטח בי? כמן, משה רבנו, בושה, איך אתה לא בוטח בי? מה? מה, אני שקרן? מה, אני חבר כנסת? אני חבר בקונגרס? מה, אני עיתונאי? מה אני? איך אתה לא בוטח בי? משה יכול להגיד, ריבונו שלנו, מצטער, נתת לי 5 חושים, ובחושים בעיניים שלי אני רואה הפוך. זאת אומרת, התביעה מהאדם, לא מעניין אותי החושים שלך בכלל. גם לא מעניין אותי מה אתה רואה, ולא מעניין אותי מה שמעת, ולא מעניין אותי מה אתה חושב, ומה, מיליון אחוז. בתורה כתוב שככה יהיה, אז למה אתה מטיל ספק בי? זה מדרגה גדולה, מה אתם חושבים? אנשים, לא מעניין אותי, ככה כתוב, ככה יהיה. מתי? זה כבר לא בעיה שלי. אני לא זז מהאמת. מה שכתוב זה מה שיהיה. זה מדרגה גבוהה מאוד. זה נקרא אמונה. ומה זה ביטחון בהשם? מה זה ביטחון? שכל מה שאני צריך לתיקון שלי בעולם, השם יזמן לי. השם חויב אליי. הוא הביא לי, הוא נשם אותי בעולם, יש לי ניסיון, יש לי בחינה פה, אני בבחינה. אני במבחן. אני צריך אוכל, השם ידאג לי. אני צריך בגדים, השם ידאג לי. מקום לגור, השם ידאג לי. ואם לא דאג לי, סימן שזה חלק מהתיקון. ואם אני צריך להתחתן, זה סימן שזה התיקון שלי. ואם אני לא אתחתן, בכלל אין בעיה. מה זאת אומרת? אני לא באתי לפה ליהנות. העולם הזה זה לא פיקניק. אני באתי לפה לתקן את הנשמה שלי. ואם השם החליט שזה התיקון בשבילי, זה התיקון. ואם הוא החליט שאני אחיה בגלות, ואם הוא החליט שאני אחיה עד גיל כזה, ואם הוא החליט שאני חולה, ואם הוא החליט שיהיה לי ילד בעייתי, ואם הוא החליט שאני אשב כל חיי בכלא, מה שהשם החליט, זה ודאי לטובתי. מובן? זה נקרא ביטחון. ויש עוד עניין בביטחון, שאדם לא דואג על העתיד. אתה צריך חתן ילדים ואין לך כסף. מאיפה תביא כסף? 7 ילדים לחתן אותם. זה לא בעיה שלי. אני זורק הכל על השם. התחתנו, התחתנו, לא התחתנו, בעיה שלו, לא שלי. הוא נותן חיים, הוא נותן כסף, הוא נותן בריאות, הוא מזווק זיווגים. אני סך הכל דבר מביא מכתבים.
אף אחד לא מתייעץ איתי מה יש בתוך המכתב. אני מעביר מפה לפה. אני בייביסיטר של הילדים האלה. צריך לחתל אותם, צריך להכיל אותם, צריך להשכיב אותם לישון, ללמד אותם תורה, לשים אותם בישיבה. זה מה שאני צריך. זה לא תפקידי לזווג להם זיווגים. אני עושה קצת השתדלות. בא לשטחן הזה, בא לשטחנית, משתדל, מנסה. זהו. מה אני יכול לעשות? אם לא התחתנו, טוב מאוד. זה מדרגות, רבותיי. זה קל לדבר. אדם נאכל מבפנים. רואה הבת שלו 27, 28, 29, 30, 33. כל שנה שעוברת הכאב גדל. רואה אותה ככה, וגם הרבה מהבנות האלה מדרדרות בדת. מרוב תסכול וייאוש, מתחילות ללכת לסרטים, קצת לפרוק עול בצניעות. אני כבר לא רוצה להוסיף עוד דברים, אבל לפעמים גם יותר גרוע מזה. והאבא, איך אומרים, נאכל תרתי משמע. גם בגלל זה שהיא לא מתחתנת, וגם שהיא גם מדרדרת, ולפעמים היא גם עצם בגרון בסלון של הבית. יש לו דירה קטנה, והילדים לא נשואים, והם כבר בגיל מבוגר, והם יושבים לו בסלון, ואין לו פרטיות. זה גם מבחינה אישית. זה מכה בשבילו. וצריך להגיד, כל מן דעביד רחמנה לתו עביד, הכל מת השם לטובתנו. אני יודע מה החשבונות שלי עם הנשמות של הילדים האלה, מי הם היו בגלגול שעבר, מה עשיתי להם, מה הם עשו לי, מי יודע חשבונות שמיים, רק השם יודע מה טוב. זה ביטחון. לכן אדם שיש לו ביטחון בהשם, אף פעם הוא לא דואג. עוד שבוע חתונה ואין לך כסף לתת לאולם. אז לא תהיה חתונה, מה אתם רוצים? אני משתדל, נכון? באתי לעשיר הזה, אמרתי, אתה מוכן לעזור? יש פה בת לחתן, אנחנו משפחה ענייה. או שכן או שלא, אמר לו, השתדלתי מההוא, השתדלתי מה שיכולתי. זה לא תלוי בי, ישועת השם כערף עין. יביא ישועה טוב מאוד, לא יביא... הצד של החתן יבטלו את החתונה. יבטלו, סימן שהיא לא צריכה להתחתן עם אחד כזה. שהכסף זה מעל הכל. זהו. זאת אומרת, כל מה שקורה, אתה צריך להסתכל על זה בעיניים חיוביות, השם יודע מה הוא עושה. אתה לעולם לא יכול לדעת. למשל, היום היה לי מקרה מאוד מעניין. בסביבות שעה 4:30, 4, אשתי רצה אליי בבעלה, בוא מהר, בוא מהר. מה? בוא מהר לדלת. חשבתי לעצמי, מה כבר יכול להיות? משטרה, אני יודע מה, מי? מה יכול להיות בדלת שהאישה ככה מבועלת? אני מהר רץ לדלת. אני אומר לה, מה? בדרך אני שואל אותה, מה זה? היא אומרת, יש כאן איזה ערבי אחד, עם תיק עליו, מאוד מפחיד. הוא מחפש אותך. שלא יהיה לו פצצה בתיק. עכשיו אני מהר, תוך כדי שאני מגיע לדלת, יש לי 10 שניות לחשוב. לא בדיוק עכשיו יש לי זמן לשבת, לעשות חשבונות. 10 שניות, מאיפה שהייתי עד לדלת. אני חושב לעצמי, בוא רגע נחשוב עכשיו. אם הוא באמת בא עכשיו לעשות פיגוע, נכון? אז מה עדיף, שאני אכניס אותו לתוך הבית? שהוא יעשה את הפיגוע בתוך הבית? עדיף שאני אצא החוצה. שיעשה את הפיגוע בחוץ, בדשא. אני כבר חושב על זה. מצד שני, אני אעשה חשבון, אני לא מוכן עכשיו, אני צריך לעשות תשובה, וידוי. אז אני תוך כדי, הכל רץ לי בראש, במהירות. אבל אני אומר, עכשיו זה פיקוח נפש, אין זמן. קודם כל בוא נוציא אותו, נרחיק אותו מהדלת. עכשיו אני יצאתי החוצה. אני לא, אני מודה, שקשקתי. ממש הגוף שלי הרגשתי כל, עוד שנייה, כל שנייה הפיצוץ פה. אני רואה אדם שחום. מאיפה הוא בא? מדובאי. מדובאי הוא בא עד אליי. עכשיו, איך שיצאתי, הוא אומר לי, רבי, כן. אני אומר לכם, אני החסרתי כמה פעימות. אמרתי, יו, אני כבר עברו לי כל מה שאני קראתי בחדשות, שהם מתפוצצים עם מסמרים, תכף הוא התפוצץ לי, או שפתאום עכשיו הוא... קודם כל הוא חיבק אותי. בכלל השתגעתי עכשיו. אבל אני, מה אני אעשה? בן אדם בא ללחוץ לי יד או לחבק אותי, אני לא מסוגל לדחוף אותו. ואיך אומרים, מהבושה אני אמות. אז אני מחבק אותו ככה, וכבר עושה שמה ישראל. וכבר הפיצוץ מגיע. פתאום אני רואה, הוא הורדים לו דמעות, והידיים שלו רועדות רעידות נוראיות. אמרתי, הוא בטוח, הוא תכף מושך את החוט. זה פחד, לא? גם למתאבד זה פחד. הוא רואה את כולו. ואני רואה, רואים לו דמעות.
אני אומר לו, can I help you? אני יכול לעזור לך? הוא אומר לי, אני שלחתי לך פעם אימייל, ולא ענית לי. אז באתי עד אליך, שתעזור לי להתגייר. כמעט התחלתי לרקוד משמחה, איך אומרים, יצאתי בזול. אמרתי, תכף נברר אם זה תימוני, לא תימוני. זה כבר פחות בעיה, נראה אם הוא צריך אשפוז, לא. כמה אנשים באים מדובאי עד למונסי. פתאום אני רואה ברחוב מונית. מונית צהובה. נהג, איזה נהג, מחכה שם ליד המונית. מסתובב ככה, אני מסביב למונית. אני אומר לו, מה, באת עם טקסי? מאיפה? מקווינס? $150 שילם מונית. עד אליי. אני לא יכול לחיות יותר בלי להיות יהודי. אני חי עם כל המוסלמים וכל השקר שלהם שם. ואני שומע את הדרשות שלך כבר כמה שנים, ואני כבר יודע שהכל אמת. איך אני יכול לחיות? וגם המשפחה שלי נוצרית. אז הוא לא מוסלמי. הוא היה נראה ערבי, אבל הוא בסוף נוצרי. נו, אז הם עובדי אלילים וזה. תעזור לי, אני מתחנן אליך. אמרתי לו, תשמע, להתגייר זה לא הוקוס פוקוס. אתה צריך לעבור לקהילה יהודית, למצוא מקור פרנסה, לסחור מקום, להתחיל להתערבב קצת בקהילה, ללמוד הרבה, עד שבסוף מגיע הגיור, זה לא צחוק. מה סתם עכשיו אני אעזור לך להתגייר? איפה תגור? איפה תהיה? בוא נלך שלב שלב. בקיצור, הבן אדם חזר במונית. היום הוא כבר בא לשיעור פה, עכשיו הוא היה בשיעור. למה איחרתי, אתם יודעים? החזיק אותי עוד חצי שעה אחרי השיעור, בתחנונים ובבחיות. ובסוף השם עזר, סידרתי לו טרם. מסכן, כבר לא היה נעים לי ממנו, משלם מוניות. זה לא איזה עשיר, בחור צעיר. אז סידרתי שזה מישהו ייקח אותו, הוא ישן אצל איזה חבר, לא יודע, מישהו שהוא הכיר דרך המחשב. בקיצור, רבותיי, מחר הוא כבר יבוא לשיעור בברוקלין. מי שרוצה לבוא לראות אותו, תבוא, תראו אותו מחר בשיעור. זה מחייב אותנו בשמיים. זה פחד מוות. אני אומר לכם, כל היום אני חושב על זה, מאז שהוא הלך. אמרתי לעצמי, אני הייתי מוכן לנסוע מכאן במטוס, לשלם $2,000 כרטיס למדינה אחרת, להתחנן שיגיירו אותי, אם הייתי גוי, לא בכלל, לא בטוח. אתם הייתם עושים את זה? על המזל! אולי בכלל אני לא גר שם, אולי זה סתם תיבת דואר, מה? זה שיש לך כתובת לשלוח תרומות, זה לא אומר שאתה גר שם, כן? בן אדם בא מקצה השני של העולם עד לפה, הוא יכל היה להגיע עד לפה, ובסוף אני בכלל לא שם. ונחזור חזרה עד לשם. פלא פלאים. זה לא פעם ראשונה, דרך אגב, שזה קורה. פעם בא אליי איזה פרופסור אחד, הוא בא מאירופה לשיעור בברוקלין, אחרי כמה שעות הוא חזר בטיסה לאירופה. לא זוכר אם זה היה צרפת או אנגליה. פרופסור באוניברסיטה. פרנס זה היה, פרנס, אחד ששחום, שחור. אמרתי לו, מה, עד לפה באת? מה, אתה רואה אותי במילא ביוטיוב, למה באת עד לפה? מה הוא ענה לי? לדבר איתך פנים בפנים ולהצטלם איתך. שמעתם? 5 שנים שומע דרשות. מוכן כבר, הוא יכול לתת דרשות כבר. אין דבר שדיברתי שהוא לא יודע כבר. רציני, פרופסור. גוי. בא רוצה להתגייר, שנעזור לו להתגייר. מדהים, הקדוש ברוך הוא מראה לנו את הדבר הזה, כמה יהודי צריך להתעורר במוסר, באמונה. עם גויים שגדלו בתנאים לא תנאים כאלה, יש לי אחד בהודו, הוא עוזר לנו הרבה בעבודה בפייסבוק. אבא שלו מכניס פרה לסלון של הבית, משתחווים בתוך הבית שלו, אבא שלו ואח שלו. והבן אדם צדיק גמור, יש לו אהבת השם כמו איוב. לא יאומן איזה אהבת השם יש לו. איזה אמונה, איזה פשטות, איזה מידות. תהליכי גיור עכשיו. אתה היית מסוגל להיות דתי אם אבא שלך מביא פרה ומשתחווה לה בבית? אתם יודעים ששם בבתים שלהם הם מביאים את הפרה שתעשה צרכים בבית. הם רבים מי ישתה את זה, מחילה מכבודכם. בבית מרקחת מוכרים את השתן של הפרות בהרבה כסף. זה בשבילהם האלוה שלהם. פרה עוברת את הכביש בעודו 6 שעות, הכל תקוע. אף אחד לא ידחוף אותה. שתחווים כולם. לא יאומן כי סופר.
ממקומות כאלה בן אדם בא ומתגייר והוא נהיה בעל מידות ובסוף נהיה רב יום אחד? אפשר בכלל לשער את המדרגות שלו בגן עדן אחד כזה? תגידו לי אתם. ואפשר, לא סתם כתוב בגמרא קשים גרים לישראל כספחת. ספחת זה מחלה בעור, מתפשטת. למה? הרי כתוב ב-36 פעם בתורה כתוב לאהוב את הגרים, לכבד אותם, לעזור להם, לא לרמות אותם וכו'. אז איך פתאום אומרים חז"ל כזה דבר? מה, גרים הם כמו מחלה בעור, כמו איזה סרטן העור, לא עלינו. אלא מה הפשט? שמרוב שהם נים צדיקים, לפחות רובם, זה מעורר עלינו כתרוג. השטן עושה מזה מטעמים. הוא בא ואומר, תראה את יוסף, תראה את יצחק, תראה את אברהם, תראה את נחום. הם גדלו בבתים חרדיים, הם למדו בישיבות הכי טובות, והם לא 10% מהגוי הזה. תראה איזה אמונה וכמה הוא סובל, והוא עזב את המשפחה שלו ואת העבודה שלו ואת הפרנסה שלו, ובא למדינה זרה ולומד את השפה מאלף בית, וכולם מתנקרים אליו, והוא קם לתפילות וכל יום ולומד עד שנהיה מה שנהיה. וזה הכל הגישו לו על מגש, ובחיים הוא לא שמח. הרי כתוב, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. זאת אומרת, הטענה נגד היהודי הוא לא שלא שמרת מצוות. שמרת אבל עם פנים תשעה באב. אין על זה מחילה. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. היית צריך לרוץ ברחובות, כמו המשוגעים האלה שהקבוצה שלהם הכניסה איזה גול, והם קופצים למזרקות בתל אביב, ככה עם דגלים וחצוצרות. מה אתה שמח? מה הרווחת? כלום. החשבון שלך התמלא במשהו? כלום. מישהו ייתן לך איזה עבודה עכשיו? משהו? שידוך? משהו בחיים? כלום. רק בזבזת זמן וכסף על חתיכת סמרטוט שמישהו בעט לחתיכת רשת. זה לא הגיוני בכלל. וכמה הוא שמח על שטויות, על אבלים, על דמיונות. ואנחנו היחידים בעולם שיש לנו את האמת הנצחית של בורא העולמות. חביבי, אתה יודע מה זה בורא עולם? אתה בכלל מבין מה זה? ועושים אבל עם פנים תשעה באב. שמע ישראל, שם אלוקים, שם אחד. 3 שניות גמרת קריאת שמע. אם אתם לא מאמינים לי, תלכו לבתי כנסת המודרניים, בלי להגיד שמות. תחליטו אתם איפה אתם רוצים ללכת. אם פעם אחת אתם תספיקו לעשות וידוי יחד עם החזן בזמן, פרס תקבלו ממני. הנה, זה מוקלט, לכל העולם זה עולה. כנס לכל הבתי כנסת המודרניים בעולם, בארץ ובעולם. אם אתה באמת עושה וידוי כמו שצריך, אשמנו, לחשוב מה זה, בגדנו, גזלנו, כל הרשימה, ואחר כך את היג מידות, יש קטע לפני, כן? כשאין אנחנו עזי פנים, או כשעורף לומר לפניך וכו', ויעבור השם על פניו, ויקרא, עד שאתה מגיע להשם, השם אל רחום וחנון, זה לוקח כמה, איזה 2-3 דקות, אם אתה עושה את הוידוי כמו צריך. כל בית כנסת כמעט שאתה נכנס היום, אתה רק אמרת 4-5 מילים, הוא כבר מתיישב. ככה. מתיישב, עושה כבר נפילת ה... אתה משתגע, אתה אומר, מה יכול להיות, מה הולך פה, מה? הרי הרמב״ם אומר, כל המתוודה הרי זה משובח, כמה שיותר יותר זה מצווה מהתורה. יכול להיות שהוידוי הזה יותר חשוב מכל התפילה גם. אולי תמות עוד שעתיים, הוידוי הזה יציל אותך מגהני גהנום, מאין סוף של סבל באושוויץ. מה אתה מדקלם את זה כאילו אתה קורא עיתון? אפילו עיתון הוא קורא יותר בעיון. זה הבתי כנסת המודרניים. בישיבות, זה לא ככה. ישיבות רציניות, לאט, לפעמים אתה עוד צריך לחכות להם. איפה שאני מתפלל לפעמים ממך ליד הבית שלי, זה בני תורה, צדיקים, אשכנזים, הרבה מהונגריה. הכל לאט לאט, מילה במילה, אף אחד לא מדבר מילה בתפילה, כל התפילה, יכול להיות 300 איש בבית הכנס, מילה אתה לא שומע. אף אחד לא מוציא טלפון, אף טלפון לא מצלצל, רישרוש אין, שעושים וידוי, לאט לאט, גמרת כבר, אתה כבר מחכה לחזן, הוא עדיין לא הגיע ליג מידות, הוא עדיין בוידוי. הכל כמו שצריך. יפה, ברוך השם, זה מציל את כולנו דרך אגב, שיש כמה בתי כנסת כאלה בעולם וישיבות, בכל זאת זה חותם את פה השטן, לא כולם ככה, אתה רואה? אלה שהם בני תורה הם לא ככה, אבל במקומות המודרניים,
הכל חפיף. אתם מכירים איך זה בארץ. חפיף. יאללה, יאללה, תעביר. לפעמים יש לך עוזרת בית. יש עוזרת בית, דוחפת הכל מתחת למקרר ולארונות. מטטה, הכל מלמה. עכשיו היא תתכופף, תתחיל להרים, תלך לפח. יאללה, דוחפת. יום אחד אתה מזיז את המקרר, איך אומרים? כמוצא שלל רב, אוצר מצאת. מה אין שם? תולעים, ג'וקים, מחברים, הכל. ויש עוזרת, בחיים לא תעשה כזה דבר. למה? אין אצלה כזה דבר חפיף. היא חייבת לעשות את העבודה כמו שצריך, כן? לפני שנסיים, אז מי שיש לו אמונה וביטחון בהשם, דאגה מניין, אין לו דאגה, זה לא קיים בלקסיקון שלו בכלל. חייך, צוחק, לא דואג. יש איזה אחד אצלנו בקהילה, וזה תימני אחד. לא יודע אם יש בן אדם שאני ראיתי אי פעם שסובל כמו הבן אדם הזה. לא יאומן כי סופר כמות האיסורים שלו. ישן במסעית, בשיא הקור, בשלגים, אין לו מקום לגור, בעיות, גירושין, בין עם בעיות, מה לא? כל פעם שאתה נתקל בו, הוא קורן מאושר. מתבדח, צוחק, מחייך מפה לפה. ריבונו של עולם, יושבים כאן מטר ממנו עשירי תבל. אנשים שמקורבים לנשיא, למה לא? בניינים יש להם, משפחות, הכל דופק. פנים תשעה באב. וזה האומלל הזה, חובות, נרדף, יושן במסעית. מה לא? כל היום קורן מאושר. לעולם לא תראה אותו לא במצב של חיוך. אז זה מדובר פה, רבותיי. כל דבר, השתבח שמו, השתבח שמו, אין שום בעיה. הדואג על העולם הזה הוא רחוק מאוד מן התורה והמצווה והתפילה. במילים קצת יותר בוטות, אל תקרא לעצמך דתי, עשה לי טובה. אם אתה דאגן, מה יהיה, מה יהיה, איך אני חתן, איך אני אתחתן, איך אני זה, איך אני פה, איך אני... עזוב, אל תקרא לעצמך דתי. אתה מסורתי, שומר מצוות, רובוט שומר מצוות. דתי אמיתי זה אחד שדבוק בהשם. הוא לא דואג על כלום. מציעים לו עסקה, בוא, יש סחורה גנובה, מיליון דולר תרוויה. מה פתאום גנובה? מה אני... אבל אתה תפרן, מסכן, יש לך ילדים לחתן, ביום אחד תתאשר, בוא. אין סיכון. יש כאלה ירוצו עם הכיפה והזקן, כי הם לא דתיים. הם הכל חוץ מדתיים. ויש כאלה, יגידו לך, תתבייש לך. שאני לרב שלי הציעו להיות חבר כנסת בפעם הראשונה ששס קיבלו 17 מנדטים. אז היה הפתעה בשבילם, קפצו מ-4 ל-17. הם לא ציפו. אז היה עם כל הקלטת, אני מאשים, הרבה חילונים הצביעו גם. אז לא היה להם, אז באו לרב אלבז, הוא אז היה מלמד אצלו בישיבה, אמרו לו, כבוד הרב, תציע לנו על אנשים חריפים, שיכולים לשים אותם בכנסת. סגן שר, שר, מלהיות אברך או רב בישיבה, פתאום אתה נוסע בוולבו עם וילונות ונהג, מזכורת לכל החיים. באו אליו לישיבה. מישהו שראה את זה אמר לי את הסיפור, אומר לי, אתה לא תאמין. הוא המליץ עליו, הוא חריף מאוד. אמרו לו, יהיה לך מזכורת לכוחיים, יהיה לך משרד, מזכירה, נהג, מכונית, מה אתם יודעים, כל מנעמי השלטון. הוא הסתכל עליהם, הוא אמר להם, מעולם לא העליבו אותי ככה. זה הילבון הכי גדול בשבילי. לעזוב את התורה הקדושה ולשבת עם הליצנים שם בכנסת? כל השונא דת, עם כל השונא השם, איך אני יכול דקה לשבת איתם בכלל? של מיליארד דולר אפילו, שומעים מה הוא? בכלל לא הבין איך זה נפל עליו. אחר כך אני שאלתי אותה, זה אומר, לא ידעתי אם לצחוק או לפקוט. אחרי המציעים לי כזה דבר. ויש אחד אחר, רץ כמו אריה, שבטעות לא התחרטו. הבנתם? יש שם ליצנות, יש שם כפירה, יש שם חוסר צניות, מושב לצים, מספיק שאתה צריך להסתכל על התמונה של התמה הזה שם כל יום על הקיר. יושבים שם 14 מחבלים, טרוריסטים, מגבים רצח וטרוריסטים, מגדפים את המדינה ואת ערכיה. כל יום לאכול את הדברים האלה במקום הישיבה הקדושה ולהתעלות בתורה. זאת אומרת, מה רואים מכאן? יש אמיתיים ויש כאלה
לא נקרא להם מזויפים, אבל קשה להם לעמוד בניסיונות. זה כולנו בעצם. איך אומרים? בוא נשים את האמת על השולחן. קשה לעמוד בניסיונות. כל הטובות באות מן השמחה. ולעולם לא יהיה שמחה, לא תהיה שמחה אם אין ביטחון בהשם. תזכרו. כל עוד אין לך ביטחון ואין לך אמונה בהשם, לעולם לא תהיה שמח. שמחה אמיתית, לא אחד ששוטה לחיים ועכשיו רוקד על השולחנות. זה סתם עוללות ודיכאון זה. והם ההיפוך מהדאגה. אין, זה האמת. ממש לפני שנסיים, הנביא אומר ככה, כתוב באיכה, ג' פסוק למתת, מה יתונן אדם חי? גבר על חטאיו. קודם כל אתה חי, אז מה אתה מתלונן? אני סובל. נו מצוין, מה אתה רוצה? איסורים מחפרים את האבונות. את מי שהשם אוהב, אוהב, מייסרו, ככה כתוב. את אשר יאהב השם, ייסרו. כאשר ייסר איש את בנו, ככה השם אלוקיך מייסריך. מייסריך. אז רואים מכאן שחלק מהאיסורים זה חלק מהאהבה, כמו שאחד הוא קשוח עם הבן שלו, כי הוא לא רוצה שידרדר לפשע. מה זה סימן? שהוא אוהב אותו או לא? כל הילדים עכשיו מסתובבים ערומים בשכונה, והוא לא. למה? כי אבא שלו אכפת לו ממנו, הוא אוהב אותו, אז הוא קצת קשוח איתו, וגם מונע ממנו כל מיני תאוות, ונותן לו גם מכה כשצריך, כדי לעורר אותו. אז זה סימן שהוא אוהב או שונא אותו. הבנתם? הדמעות שבאות מהיגון ומהדאגה. כתוב, איזה דאגה היא חוקית? היא מותרת על פי התורה. שימו לב. הדאגה הכי קשרה שיש, תהילים קי"ט, פסוק קל"ו, פלגי מים ירדו עיניי על לא שמרו תורתך. דוד המלך כותב, כל יום מפלי הניאגרה זולגים מהעיניים שלי. למה? כי האנשים מסביבי לא שומרים תורה ומצוות. תארו לכם שדוד המלך היה חי היום. הוא היה ממלא את כל תל אביב בנהרות של דמעות. אם הוא רק היה רואה מה רואה שם במצד התועבה וכל האנשים שמורדים בהשם, הוא לא היה מפסיק לפקוט לנצח, לדקה. בזמנו כמה חילונים היה בזמן תקופת דוד המלך? לא היה אחד. היו עושים עבירות, רשעים, אבל מוצהר חילוני להסתובב ככה, להגיד אני חילוני, לא היה כזה דבר לפני 3,000 שנה. כל היום הוא בכה על אחרים שלא שמרו תורה. כמה זה חשוב מי שיכול להציל יהודים בתשובה ולא עושה. אוי לא מיום הדין. אנשים טובעים בנהר ואתה עובר ולא קופץ להציל אותם. ואם יכולת לנדף את הסירה שלך או את הכסף שלך או לשלם למצילים שיבואו להציל ולא עשית, נכשלת ברצח. מה? מה זה צחוק? אתם יודעים, אנחנו עכשיו התחלנו לחלק את 500,000 דיסקים בארץ. ברוך השם. סיימנו לפני כמה חודשים את החלוקה של 1,000,000. ועכשיו בשעה טובה, אחרי שהשטן נלחם בשיא הכוח, ברוך השם, השם עזר לנו, והדיסקים כבר בכל רחבי הארץ. וכבר יש תוצאות, ברוך השם. אנשים קיבלו דיסקים ומחלקים. כל מי שרוצה לחלק דיסקים, בבקשה להתקשר לצדיק, שחר שמאי, 054-842-0242. שם יש מחסן אחד ברמת בית שמש, משם אפשר לקחת דיסקים. עוד אפשר לקבל דיסקים אצל העוזר שלי אבישי, 052-4-330-300. שם החצי השני של הדיסקים מוכסנים בחולון. מי שקרוב לו חולון, יתקשר לאבישי. מי שקרוב לו רמת בית שמש וירושלים והאזורים האלה, יתקשר לשחר שמאי. לחלק דיסקים זה חשוב מאוד. לתמוך בדיסקים מצווה גדולה מאוד. כל אלה שתרמו זכות ענקית. ומי שלא תרם, לפחות עכשיו תחלק. מה זה? לא תעמוד על דם רעך. אנשים הולכים לאיבדון עולם. איך הרמב״ם אומר? לדיראון עולם. שכנים שלך, בני דודים שלך, הורים שלך, בנים שלך, מי לא? איך אתה יכול לחיות חיי שלווה? דוד המלך היה בוחד, פלגי מים, לא דמעות קצת. אנחנו בתפילת נעילה של יום כיפור, אם נמלא את הכוס וככה דמעות, מיד יעמדו אצלך למחרת בתור. איזה צדיק, הוא מילא את הכוס בדמעות ביום כיפור. על עצמו, על החיים שלו הוא בוכה. דוד המלך בכה על אחרים שלא שמרו תורתך. ואיזה עוד דאגה היא חוקית?
כי אבוני אגיד אדאג מחטאתי. אני דואג, אולי אני לא מספיק צדיק, אולי אני לא מספיק לומד בעמל, אני לא מספיק עמל בתורה, אני לא מספיק רציני בתפילות, אני לא מתפלל מספיק מוקדם, אני מבזבז זמן יותר מדי בדברים בטלים, אני לא בעל טוב, אני לא אבא טוב, אני לא אישה טובה, אני לא מספיק צנועה. ככה צריך לחשוב. מה אתה מחלק לעצמך צ'ופרים ושבחים? איפה תגיע? אני צדיק. כל אחד שאומר אני צדיק, מובטח שהוא לא צדיק. לא רוצה להגיד מהו, אבל צדיק הוא בטוח לא. ומה עוד כתוב? ושמרתיך בכל אשר תלך. הרי שמה יגרום החטא? יעקב אבינו, הקשבחו הבטיח לו. נשמור עליך, יגן עליך, הכל. מיד יעקב פחד, אולי אני אעשה עבירה ואני אפסיד את הברכה. כל מה שתיתן לי, עשר העשרנו לך. אני אתן לך מעשר. אני, איך אומרים? ביטוח. מעשר זה ביטוח. שלא תאבד את הממון שלך. תן הרבה צדקה, צדקה תציל ממוות וכל שכן מהפסד ממון. ממוות היא מצילה, יש עליך גזר דין מוות, לא עלינו מראש השנה. נתת איזה צ'ק שמן לאיזה ישיבה, או לדיסקים, או לאיזה אני אחד, וזה... ניצלת רגע ממוות, אתה חי עוד 30 שנה בזכות זה. מה, זה צחוק? קל וחומר מלפשוט רגל או להפסיד כסף, כן? צדקה. לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ החיים, דוד המלך אומר, מה שמחזיק אותי זה שאני יודע שהשם מכין לי את הטוב לארץ החיים, לחיי הנצח. אף על פי שהיה יודע שהיה חסיד גמור, הוא ידע, דוד, הוא כותב בתהילים, כי חסיד אני. מצד שני, פחד, אולי אני אקשל ואני אפסיד את הכל ברגע. לעולם ידאג שמה אין עבודתו מקובלת לפני המקום ברוך הוא. אומרים לך צדיק, תרגיש נורא. אם אתה מרגיש טוב שאומרים לך איזה צדיק אתה, איזה קדוש אתה, איזה תלמיד חכם אתה, תרגיש נורא. קל וחומר אם מנשקים לך את היד, או עומדים בתור להצטלם איתך, או לבקש ממך ברכות. תגיד, מיד שאתה הולך הביתה באותו לילה, תגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מבקש לך סליחה, אני מתבייש שאלה מחזיקים ממני צדיק. אתה ואני יודעים שאני לא צדיק ולא בן צדיק, ואני רחוק מכאן ועד סוף הגלקסיות מהתואר הזה שנקרא צדיק. והלוואי שאני אהיה את המינימום של הצדיקות, הלוואי. איך כתב הסטייפלר? קיבלתי הלם שראיתי את זה. כותב בספר שלו, לא בינו לבין השם, הוא מבזה את עצמו בכל העולם. האנשים באים אליי, חושבים שאני תלמיד חכם, חושבים שאני צדיק. מה גדולה אכזבתם בראותם שאני לא תלמיד חכם ואפילו לא תלמיד מתחיל. ובוודאי ובוודאי צדיק לא זכיתי להיות. בערך זה המילים שלו. כותב את זה בספר שלו. והוא היה, אם הוא היה חי היום, היו משתחווים לו כל גדולי הדור. כל גדולי הדור. הוא היה לו רוח הקודש. במלחמה עם המצרים, מלחמת יום כיפור, הביאו לו רשימה של 37 חיילים. אמרו לו לברך אותם, הם היו מלחמים בחווה הסינית, מקוטרים בכוחות מצרים. נשאר להם שעה לחיות. לא היה סיכוי לצאת מהתופת שם. הביאו לו רשימה. הוא התחיל לברך את החיילים, הגיע לשביעי, מחק אותו. עבר עוד כמה חיילים, התחיל לעשות קווים. מה זה כבוד הרב? זה כבר נפטר, זה כבר נפטר. הוא יושב בבני ברק, הוא יודע מה הולך שם, מרוב שעל רוח הקודש. פעם אחת שאל אותו כבוד הרב, לעת זקנותו, כבר הגיע לגיל 90 ומשהו, נהיה לו משקפי ראייה. דרך כלל, אנחנו, האנשים הפשוטים, גיל 40 ומעלה, כבר אפשר, כבר אתה לא רואה טוב. אתה לא רואה טוב, קשה לראות. בגיל זקנה נהיה לו משקפי ראייה. הרב שטיינמן, שיהיה בריא בין 105 בלי עין הרע, מיליון פעם בלי עין הרע, הוא קורא גמרא, אותיות כאלה קטנות, בלי משקפי ראייה. זה רק, זה נס גמור. לא יודע אם יש עוד אחד כזה בעולם. עבר את גיל 100 וקורא בלי משקפי ראייה? זה נס זה? העיניים עדיין עובדות אחר. למה? מעולם הוא לא הסתכל בדבר לא צנוע. מספיק פעם אחת אתה מסתכל באיזה תמונה ברחוב הלך עליך. שאלו את הסטייפלר, איך כבודו נהיה לו משקפי ראייה? כזה צדיק שומר על עצמו. הוא אומר, אני כבר ידעתי שזה יקרה לי. יום לפני ידעתי. אומרים, למה? הוא אומר, הלכתי בבני ברק, הסתכלתי, סובבתי את הפנים ונתקלתי... בכותרת של עיתון ידיעות, שם רשעים ירכב, כל הכפירה והלשון הרע והחוסר צניעות. באותה שנייה שהסתכלתי לשנייה על העיתון, ידעתי, חייב שלם על זה.
אנשים ברמות כאלה הם שופטים את עצמם על הדברים הכי קטנים. היום חרדי הולך ברחוב, נתקל בעיתון חילוני, זה מזיז לו בכלל? מישהו יבוא ויגיד לו, איציק, אתה יודע למה אתה לא רואה טוב? בגלל שהסתכלת בעיתון חילוני. מה הוא יגיד? טיפש, פנאט, דפקט, פלגמט. מי שטיפת מוח? מי עשה לך כזו שטיפת מוח? תיזהר לו להגיד כאלה דברים, יצחקו עליך. כופר. הוא אמר לו את האמת, והוא לא מסוגל לקבל את האמת. עושה ממנו צחוק. כמה פעמים שחטו אותי וצחקו עליי על זה שאני אמרתי דברים פשוטים שכתובים בגמרא, מידה כנגד מידה. דיברתי על גלגולים, זה כל הארי הקדוש, הר הגלגולים, לא הבאתי מעצמי. אפילו הסברתי מה זה על האוטיסטים, שחטו אותי. שמתי סרטון בדף פייסבוק שלי של ילד אוטיסט שמספר שבגלגול שעבר הוא דיבר לשון הרע ועל זה הקדוש ברוך הוא גלגל אותו כאוטיסט. והוא לא יכול לרמות, אוטיסט. עם היד שלו על המחשב. מוסרט, אנשים ראו, בודדים עשו תשובה. אפשר לספור על יד מקסימום שניים כמה ביקשו ממני מכילה מתוך האלפים ששחטו אותי. זהו, מניין לא היה. מכילה, עכשיו שראיתי את הסרטון, אמרו לי כמה, וואו. מסתבר שצדקת, עכשיו שראיתי את הסרטון, אי אפשר לביים כזה דבר. אנשים חוזרים ככה בגלל עבירות של עיניים ולשון ואוזניים מהגלגול שעבר. כואב להם הלב לשמוע את האמת, כואב להם. הבנתם? ממש ממש, מחילה שאני קצת מעריך, ממש אני רק רוצה לסיים את זה. לעולם ידאג אדם שמא עוונותיו גורמים, אל תהיה בשאננות. בחיים אל תחשוב, איך השם אמר למשה רב לך. השם אמר למשה רב לך, בסדר. ומשה עדיין התחנן, תן לי לעלות לארץ, לעשות מצוות. איך אני אמות עכשיו, עוד לא קיימתי מצוות שתלויות בארץ. משה התחנן להיות עבד השם בארץ הקודש, תגלגל אותי כפרה, שיוכלו אותי, שישחטו אותי, שיוכלו אותי בשולחן שבת, ציפור, משהו ליום, תן לי לדרוך על אדמת ארץ ישראל. עד שהשם אמר לו רב לך, אנחנו השם לא אמר לנו לא רב לך ולא כלום לך. מה אתה שענן? חזרתי בתשובה. אוי לבושה, אוי לחלימה, זה תשובה? כל היום בטלוויזיה, כל היום באינטרנט, כל היום בטלפונים מטמאים, כל היום במושב לצים. חזרתי בתשובה. מה, החלפת את הג'ינס לחליפה? חזרת בתשובה? מה? מצאנו שאליהו הנביא לא דיבר עם יהושע בן, רבי יהושע בן לוי, בגלל שאריה אכל יהודי במרחק שלושה פרסאות ממנו, בעיירה שלו. זה אתה השם, גדול הדור. בגללך יהודי מת בשכונה שלך. מה אני השם? אני לומד. אני שומר מצוות. לא התפללת על היהודים. לא כאב לך שהם ידרדרו בדת. לא כאב לך מספיק. חרב עובדיה בכה, מיליון יהודים לא יודעים להגיד, מיליון ילדים בישראל לא יודעים להגיד קריאת שמע. היה בוכה דמעות. לא יודעים להגיד קריאת שמע. כאב לו כאב מוות. אבל יש כאלה, לא כואב להם. לא רוצים איתם מגע. עזוב אותם, לא מעניין אותי מהם. איך לא מעניין אותך? זה ילדים של השם, הם עבודים מסכנים. תראה איך גידלו אותם, מה הכילו אותם. תראה איזה כפירה דחפו להם מגיל אפס. ילדות בגיל עשר מלבישות אותם, מלבישים אותם ערומות ברחובות. הולכים מציירים להם קשקושים על הגוף. עושים להם קעקועים, שמים להם עגילים במקומות לא צנועים. מלמדים אותם את תרבות הזנות והשקר. הכל שם כוחי ועוצם ידי, הכל תרבות השקר, הכל תחמונים, הכל חפיף. שנאה לדת, אפיקורסיות, ליצנות, מושב לצים, ספורט, תרבות יוון, מה לא? איך אתה, המסכנים האלה, אתה רוצה שלא ישנאו את הדת? אחרי 20 שנה שאכלו מהרעל הזה יום יום. אבל אנחנו יכולים להציל חלק מהם, לא את כולם, אבל חלק. הוא לא דיבר איתו. 3 שנים היה רעב בידי דוד. הוא עשה ועדת חקירה יום יום לראות בגלל מי הרעב. בסוף הוא אמר בשלי. אני השם. יונה, באונייה, האונייה מטלטלת. ישר הוא אמר, אני השם. הוא יכל להרים על הגויים. מה אתה מתנדב להגיד שאתה? אני השם, בשלי הייתה הרע. שומעים? זה אם הוא חכם, אם הוא חכם, אם אתה עכשיו אחד שיודע תורה ומלמד תורה, ואתה נבזה בעיני העולם, כל הרשעים נלחמים בך, מגדפים אותך, קוראים לך שמות, ישמח בזה.
אך ידאג שמתוך זה שהוא מבוזה, אולי בזכות זה, אולי בגלל זה, לא בזכות, בגלל זה אנשים לא ישמעו לי ולא יחזרו בתשובה, על זה כואב לי. לא זה שמביישים אותי וקוראים לי בשמות וקוראים לי, ממציאים עליי עלילות, זה לא מפריע לי. מה שכואב לי זה שיש כאלה שעכשיו לא ישמעו את הדיס בגלל זה, או שלא ישמעו את השיעור בגלל זה, זה כואב לי. אבל השאר, שידרכו עליי ברחוב, מה אכפת לי? כל עוד אנשים יחזרו בתשובה, מה זה משנה? אדרבה, זה משלש את השכר הבא שלך, בעולם הבא שלך. שעה אחת בצער יפה כמאה שלא בצער. אדם שעושה מצוות תוך כדי כאב ושמחה, זה פי אלף מאדם שעושה תחת עול. אוף, עוד פעם, אוף, עוד פעם תפילה, אוף, עוד פעם תפילין, אוף, עוד פעם ברכת המזון. זה לא אותו דבר. ומתענח על כבודו של הקדוש ברוך הוא. לכן ידאג ויפקה על התורה שנשתכחה ויענח על יראי השם אשר נמאסו בעיני העם. שאתה רואה שמבזים רבנים צדיקים, אתה צריך, שדמעות צריכות לרדת לך. אתה רואה שיש כל מיני מודרנים מקולקלים שמסלפים את הדעת ואומרים דברים נוראים בשם הדעת. ולא רק זה, מחלישים את הדרשנים האמיתיים ולא רוצים להזמין אותם ועושים להם סנקציות וצרות. איך לא תפקי על זה? תורה נשתכחה מעם ישראל עד כדי כך. יהי רצון בעזרת השם שאנחנו נזכה להיות זוכים ומזכים. וכדי לזכות אחרים צריך קודם כל שנזכה את עצמנו. אם אנחנו נתעלה לרמה המתאימה. איך אומרים? כוס שממלאים אותה, עכשיו שהיא מלאה יש מספיק להישפך בשביל אחרים. אבל אם היא בעצמה חסרה, קשה לך להשפיע על אחרים. תמלא קודם כל את הכוס שלך, אחרי זה תשפיע על אחרים. יש הרבה רצים מהר להחזיר את כל העולם בתשובה. את ההורים, זה, שכנים. אתה לא מוכן, אתה לא מנוסה, אתה לא יודע, אתה יכול לעשות טעויות, ישאלו אותך שאלות, תתבזה. תן למומחים לעשות את העבודה. אני תמיד אומר, רבותיי, להיות תלמיד חכם זה מקצוע אחד. להיות דיין בבית דין זה מקצוע אחר. להיות מחזיר בתשובה זה מקצוע אחר לגמרי. אתה יכול להיות גדול הדור ואתה לא יודע להחזיר בתשובה. אתה יכול להיות חכם ממוצע ביותר. שום דבר לא מיוחד בך. אתה לא מיוחד לא בגמרא ולא בהלכה ולא בכמעט כלום. לא מדרשים, לא כלום. אבל יש לך סייעתא דשמיא, לתפוס אפיקורס, לתפוס שונא דת, לדבר איתו שעה שעתיים ולהפוך אותו למתעניין בדת. זה מקצוע בפני עצמו. ואני אומר לכם ממה שאני רואה, בודדים היום בעולם יודעים לעשות את זה. בודדים. יש אלפים שיודעים ללמד גמרא, ואפילו טוב. יש אלפים שיודעים ללמד הלכות. זה לא חסר, יש בכל מקום, בכל עיר, ברוך השם. יש המון המון שיודעים אפילו ללמד מוסר. ללמד טוב מוסר אפילו. יש בודדים, בודדים שיודעים להחזיר בתשובה. לא אלה שמחפשים לחזור בתשובה, שהם עומדים למות, אז הם רוצים לחזור בתשובה, אז הם מחפשים איזה חבדניק. שיניח להם תפילין ושיזמין אותם לשבת. לא, זה כל אחד יכול להחזיר אחד כזה. אני מדבר אלה שמתנגדים, שגידלו אותם על כפירה ושנאה לדת, לדבר איתם שעה ולשכנע אותם עוד חודש לא להתחתן עם הגויה, או לשכנע אותו לסגור את החנות בשבת, או כל מיני דברים שמאוד מאוד קשה לעשות. זה אין הרבה שיודעים. ואלה שכן יודעים, כל האחרים חייבים לתמוך בהם, לדחוף אותם, לתת להם את כל הכוחות. למה? זה איך אומרים, הקומנדו. צריכים כל הצבא לתמוך בהם, המודיעין, הפקידים, הנהגים, כולם. למה? כי אם הם לא יצליחו להביא חדשים, במיוחד עכשיו שכל כך הרבה ילדים מתקלקלים ונופלים וסמים ומה לא, לא יהיה המשך לעם ישראל, לא תהיה תקומה לעם ישראל. אם לא ימשיכו לייצר בעלי תשובה בכמויות גדולות, חס וחלילה, חס ושלום, תוך שתי דורות לא יישאר כלום. כל כך הרבה ילדים נופלים, אינטרנט, טלפונים, מגפת סמים, מעל 100 ילדים מתו כאן מהרואין, רק השנה, ממשפחות דתיות. על חילוניות וגויים לא יודעים, כי זה הכל בבתי חולים, אני מדבר אתכם בקהילות. מעל 100 ילדים, ילדים בני 18, 17, 16, 20, 21, 23, בכמויות, כל שני, יומיים, שלושה, מישהו חדש מת. מחלקה שלמה יש בבית קברות במונסי. כל כמה ימים, עוד קבר נוסף, עוד.
ילדים ממשפחות חרדיות, בנים של רבנים, בנים של עסקנים גדולים, בנות, בנים של גבירים, לא יאומן מה שקורה פה. אנשים שגדלו בארמונות, מרוב הרקנות, בגלל האינטרנט הארור, בגלל שהם לא השתלבו בישיבה טוב. הישיבות היום הן בצורה כזאת שאם אחד הוא לא מתאים למערכת והוא לא למדן, הוא לא כישרוני, הוא לא נהנה לו גשמק בלימוד, מכאן הדרך לרחוב היא קצרה מאוד. צערנו הרב, חבל, אני ממש בוכה על זה, ממש. שבעולם החרדי יש, לעניות דעתי, ליקוי אחד חמור מאוד. או שאתה למדן, או שאתה כלום. אין באמצע. אם בארץ ראיתי כמה פרופילים של בחורות שרוצות להשתדך. אמרתי לה, יש בחור בעל תשובה, הוא לומד 4 שעות ביום, ובשאר הזמן הוא עובד, רואה חשבון, לא יודע, עבודה מכובדת. לא, בשום פנים ואופן לא עובד. רק לומד. אבל הוא גאון, הוא חריף. אפילו על רב אחד, שכבר יודע כמעט את כל הגמרא בעל פה, בגלל שהוא עובד בעסק של אבא שלו, לא רצתה אותו איזה אחת. גאון, פרוש, חסיד. לא רוצה אותו. למה? הוא עובד כמה שעות למחייתו. אבל הוא 10 שעות לפחות לומד כל יום. אבל הוא גם עובד, כדי לא לחיות מצדקות של אחרים. במקום ללכת לנשק לו את הרגליים, לא רוצה לשמוע עליו. מי שעובד כביכול פושטק. נורא פה זה לא כל כך, אבל גם פה יש ככה. מה, הוא עובד? לא מעוניינים בשידוך. מה אתה מסתכל עליי ככה מופתע, מה? אתה לא יודע שזה ככה? לא רוצים לשמוע עליו בשידוחים. מי כן ישמע עליו? אחת שהיא בעצמה עובדת, או שהיא מודרנית, שהיא רוצה אחד מהאוניברסיטה. אבל כבר איזה בחורה זאת? אחת שרוצה אחד מהאוניברסיטה, מה זה אומר עליה? איך אומרים? זה חרב, באנגלית זה נקרא catch 22. אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אריס מיודין ליב.